שלום חברים יקרים, שמי דוד דהן, מחבר השיטה מעבר לקשת, טיפולי גוף ונפש באנרגיה קבלית. להזמנת טיפול או ייעוץ ניתן להשיג אותי בפייסבוק ואף בגוגל. בשורות טובות ובשם השם נעשה ונצליח. אז מה זה טיפול גוף נפש באנרגיה קבלית? משחר ההיסטוריה עוסק האדם בנושא הגוף נפש. הוגי דעות ופילוסופים רבים עסקו בנושא זה. כבר מהמקורות אנו למדים בכתבים רבים שנושא הגוף נפש העסיק את העולם. רבי נחמן מברסלב כתב, על ידי הייסורים והצרות שיש לאדם נכנע החומר והגוף, ועל ידי זה מתגדל ומאיר הצורה והנפש, ועל ידי זה הוא יכול לשאת ולהקים ולהרים רבים משושן. ועוד הוסיף ואמר, כל החסרונות שיש לאדם, הן בנים או פרנסה או בריאות, הכל הוא מצד האדם עצמו, כי אור השם יתברך שופע עליו תמיד. אך האדם, על ידי גשמיותו ועל ידי מעשיו הרעים, עושה צל לעצמו, שאין מגיע עליו אור השם יתברך. ומזה באים לו כל החסרונות, ועל כן, אם האדם זוכה לתקן מעשיו ומידותיו, בכל גשמיותו, עד שזוכה לבטל לעצמו לגמרי, עד שהוא בבחינת אין, שאינו כלל, מזה העולם, אז אינו עושה צל, וזוכה לקבל אור השם יתברך בשלמות, ונשלמים אצלו כל החסרונות. גם הרמב"ם דיבר רבות על נושא זה. צדיק אוכל לסוב על נפשו, וכן לא יהיה עמל לעסקו, אלא להשיג דבר שצריך לו לחיי שעה. ונאמר, טוב מעט לצדיק. כל אדם שדעותיו דעות בינוניות ומוצאות נקרא חכם. ופה אנו רואים שמדבר הכתוב על מידת האיזון בין הגוף לנפש. הגוף מיוחס לשק העוטף את נשמתנו, דהיינו, הצלם שמכיל את עזרי גופנו. הנפש מתייחסת לנשמה של האדם, המכילה את המודע והתת מודע וכל מה שאנו סוחבים עמנו מגלגולים קודמים. שנים רבות העולם היה רגיל לראות את הגוף והנפש של האדם כשתי מערכות נפרדות, שכל אחת מהן מתפקדת באופן עצמאי. כולנו מודעים להשפעה של הנפש, הנשמה, למתרחש בגוף. הלב פועם בקצב מהיר בעת התרגשות. מחשבות שליליות גורמות לא פעם לכאבי בטן. הפחד גורם להזעה ועוד. הקשר הזה יכול להיות מסובך אפילו יותר, שכן מצבים כמו לחץ ומתח ממושך יכולים להעלות את הסיכון לקיב בקיבה, לדלקות, לחולשת הגוף ונפילת מערכת החיסון. ניתן לומר שאין כמעט הפרעה גופנית שאיננה קשורה בצורה זו או אחרת בגורמים שבתחום הנפש. הגישה הקבלית היא גישה כוללנית, הלוקחת בחשבון את כל מרכיבי הסביבה והאישיות, בנוסף לתלונות של החולה וההבחנות הרפואיות. גישה זו מסתכלת על האדם כמכלול מרכיביו, כלומר הגוף והנפש. בסוד הטיפול לפי הגישה הקבלית עומד הרעיון שבכל אדם מצויים כוחות ריפוי טבעיים המוענקים לו מהאלוהות, והרצון לתת על מנת לקבל מבטל את ההשפעות השליליות ומקרין אנרגיה חיובית עצומה על הגוף והנפש, ומתקן את התיקונים להן האדם נזקק כדי שיחלים ויגיע לאיזון מערכות בין הגוף לנפש. כוחות אלה מאפשרים לו להתמודד עם כאב ועם המצב הגופני והנפשי שהוא נתון בו. מכאן שבכל טיפול באדם הסובל, ראשית יש לטפל בנפש האדם על מנת לחזק את כוחות הריפוי העצורים בתוכו. ואז יש לטפל בגוף בעזרת אנרגיית ההילינג הקבלי שמתייחסת לצמתים ולחסימות במערכות הגוף דרך שיקוף נקודות החולשה המועברות להילר, למרפא, דרך אנרגיית האלוהות הזורמת בו. בשיטה מעבר לקשת שפיתחתי במשך 25 השנים בהן אני עוסק בתחום, עזרתי ללא מעט אנשים להגיע לאיזון ואביא דוגמה לכך. אחת המטופלות פנתה אליי וסיפרה שיש לה בעיה ביצירת זוגיות, והיא שנים רבות ללא בן זוג. המצב הנפשי שלה ירוד והיא מתקשה למצוא פרנסה ואושר בחיים. בדקתי את תאריך הלידה שלה ואת שמה, ולאחר שיחה עימה והתחברות לתדר האנרגטי שלה, ובעזרת בדיקה במקורות, הבנתי שהיא נמצאת בחסימה נפשית המשפיעה על תפקודי גופה. התחלנו טיפול גוף נפש. ראשית עבדנו על תרגילי הרפאיה לשחרור הנפש. תרגילי הרפאיה כללו מכלול שלם של תרגילים ומדיטציות קבליות. לאחר מכן עבדנו על זרימה אנרגטית והתחברות למקורות קדומים, שהעמיקו לשחרור מהעבר והתחברות לנתיב החיים הפועם בתוכה.
השלב הבא היה הבנת המודע. השיחות בינינו היו בעיקר על מה קורה איתה ביום-יום, ומה המכשולים שנתקלת בהם וכיצד לעזור אותם. השלב הבא היה הצפת התת-מודע, דרך אסוציאציות שעולות במוחה וקריאת מפת התת-מודע שלה, והתחברות לתדר האנרגטי שלה. השלב הבא היה התבוננות בטבע. היציאה אל הטבע והגשת אנרגיית החיים הזורמת בתוכה, גרמה לה להתחבר לכוחות העצומים. היקום העניק את השחרור הדרוש נפשית וגופנית, והזרימה התחילה להתפתח בה. השלב הבא היה העצמת האנרגיות. בעזרת כוחות ההילינג המצויים בתוכי, הענקתי טיפול, הילינג קבלי, לכל חלק וחלק המפורט על פי שיטת 10 הספירות, על מנת להעצים את האנרגיות המצויות בתוכה, שיפעילו את כוח הריפוי הטבעי המצוי בתוכנו. השלב הבא היה חידוד החושים. בשלב זה עבדנו על 5 החושים המוענקים לאדם, ופיתחנו אותם על מנת לקלוט בתוכנו את מתנת האלוהות והרגשת האור. השלב הבא, הבנת הרצונות שלה. עבדנו יחדיו על מה הרצונות שלה, לגבי העתיד וכיצד הם קוראים שלב אחר שלב עד למימושם. השלב הבא, התנתקות מרצונות לא רצויים. במהלך חיינו אנו עושים רצונות שנדמה לנו שאם נשיג אותם נזכה באושר המיוחל, אך לא כך הדבר. חיזיון התעתועים המלווה אותנו דרך הרצון לקבל בלבד, משפיע על הרצונות האמיתיים שיגרמו לנו לאיזון בין הגוף לנפש, וייצרו את האושר והגשמת עצמיותנו. לכן חשוב להבין שמטרת האלוהות הינה הרצון לתת על מנת לקבל, ובזכות ביטול האנוכיות שבנו והרצון לקבל בלבד, ניצור מערכת הבנה עם האלוהות שתעזור לנו להגיע לאיזון גוף נפש. השלב הבא היה לצאת לדרך, ועם כל הכלים שקיבלנו והגשמת עצמיותנו, שלשמה הגענו לעולם. בשורות טובות. האישה המדוברת היום נשואה לאדם חיובי, ילדיה זכו לאמא טובה, מחזיקה משרה טובה, אז הכי חשוב מאושרת. האיזון בין הגוף לנפש פתח בפניה דרכים רבות להגשמת הייעוד שלה. הרבי נחמן מברסלב מדבר רבות על השמחה כגורם מטפל ומרפא. חוקרים מצאו הוכחה שהצחוק מהווה גורם מטפל. מאחר שאנו יודעים שמתח, מחשבות שליליות, צער ואבל יכולים לפגוע בבריאות, הרי החיוך, הצחוק, מחשבות חיוביות ושמחה יכולים לרפא את התחלואים שלנו. הצחוק גורם להפרשת חומרים שונים בגוף, כמו אדרנלין, אשר מגביר את זרימת הדם, והאנדורפינים, שהם חומרים משככי כאבים, מפחיתי דלקות, מזרזי תהליכי החלמה, וגורמים להתעוררות הגוף כולו. שוב אנו עוסקים באיזון הגוף נפש. למעשה, הקבלה עוסקת שנים רבות בנושא האיזון. לדוגמה, אור וחושך, יום ולילה, טוב ורע, ועוד דוגמאות רבות ליצירת האיזון ההרמוני בטבע בכלל ובאדם בפרט. דוגמאות לבעיות שהחוסר איזון גורם הן רבות. במצב רוח רע בעת כעס, אירועים קשים, ריב, חרדה, מתח נפשי וכדומה, יש נטייה לחלות ביתר קלות. ידוע שמצב רוח רע גורם להפרשת עודפי קורטיזול, המוכר כאחד מהחומרים שמדכא את מערכת החיסון. מחקר ישראלי חדש מצא כי טיפולי גוף ונפש, כגון תרפיות מגע, מדיטציה, דמיון מודרך ועוד, משפרים משמעותית את איכות חייהם של חולי סרטן שמטופלים בכימותרפיה. חולים אלו היו עייפים פחות, סבלו פחות מבחילות, עצירויות וכדומה, לעומת חולי סרטן שלא טיפלו בטיפולים אלטרנטיביים אלו. מחשבותינו משנות את המצב הביוכימי של הגוף ואת תפקודיו, כי רגשות שליליים, בעיקר רוגז, כעס ותסכול, גורמים להחרפה של הסימפטומים העיקריים של מחלת פרקינסון, רעד ונוקשות שרירים. הקשר בין הגוף לנפש אינו חד-כיווני, וכפי שהנפש משפיעה על הגוף, גם הגוף משפיע על הנפש. לדוגמה, כשכואב, מצב הרוח משתנה, וכאשר הכאב מתמיד, האדם מתקשה לתפקד, הסבל פוגם באיכות החיים, האדם יכול להתרחק מסביבתו ומחבריו, לזנוח את תחביביו ואת ענייניו ולהסתגר. המסקנה המתקבלת מכלל הדברים הינה מה שהמדע מגלה עט-עט. המקורות שלנו סיפרו והסבירו על כך בזמן. אנרגיית האלוהות הינה המקור לכל התורות, ובעוד שלתורות האחרות יש 7 מצבי טיפול העוסקים בגוף נפש,
למקורות שלנו יש 10 כלים המעניקים לנו את הטיפול המושלם להגיע לאיזון גוף ונפש. במקורות אנו מקבלים את ההסבר לבעיה ואף את הפתרון, ולא רק את הפלסטר שמכסה את הבעיה. הסיבות לחוסר איזון הינן רבות, ורק מי שעוסק בתחום זה שנים רבות יכול להבין את שורש הבעיה ואף לטפל בה מהשורש. על כן מאחל אני לכולם איזון בין גוף לנפש והתקרבות לאהבת חינם, לאהבה אינסופית, ובעזרת השם נעשה ונצליח.